שוב ריקוד במעגל של גלי עטרי, שיר לשירים. אנחנו מתחילים החלק הראשון ברגל ימין עם הפנים לכיוון ההתקדמות, לך 2-3 שייף, לך 2-3 שייף, פונים למרכז, משקל וסיבוב ציר, צעדה תימנית בשמאל וציר נוסף, אנחנו עם הפנים לכיוון מרכז המעגל להיכנס פנימה. ימין 2-3 שהייה, תימנית 2, שני צעדים, אנחנו פנויים עם שמאל לצאת החוצה. שמאל 2-3-4, צעדה תימנית וחצי סיבוב דרך כתף ימין כדי להתחיל את הכל מההתחלה. 1-2-3 שייף, לך 2-3 שייף, משקל וציר, תימנית ועלייה. פנימה, 1-2-3 שהייה. תימנית 2, שני צעדים, שמאל 2-3-4, משקל, חצי סיבוב. אנחנו חלק שני ברגל ימין. אחת לפנים, אחת לאחור, דרוך נגיעה, דרוך שייף, קדימה ושני צעדים, משקל, משקל, לאחור ולפנים. ממשיכים על קו המעגל נגד כיוון ההתקדמות. אחת לפנים עלה, לאחור וסכל, אחת לפנים עלה, לאחור ו, צ'ה צ'ה צ'ה, חלק אחרון, אנחנו נכנסים פנימה עם מחיאות כפיים, 1, 2, 3, 4, דרוך להרים, דרוך להרים, כפוף לאחור בימין, וכפיפה לפנים ברגל ימין, צ'ה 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 החוצה וסכל, צ'ה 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 החוצה וסכל, משקל משקל סגור, כפוף לאחור ולפנים עם רמת הידיים, עד לכאן שיר לשירים. שוב עלינו, לקום וללכת כמו שיר.